שלום לכם. הייתי רוצה לספר איך מתנהל ביקור אצל אוסטאופת. אוסטאופתיה היא התמחות רפואית מקצועית, לא עיסוי, ולכן הביקור מתנהל באותו אופן כמו אצל רופא אחר. אנו אוספים תלונות, אנמנזה, היסטוריה רפואית, בוחנים את כל הבדיקות שהמטופל עבר. לאחר מכן, אנו עורכים אבחון אוסטאופתי מיוחד, ועל סמך כל האמור לעיל, מסיקים מסקנות. במידת האפשר, בפגישה הראשונה אנו מבצעים גם תיקון אוסטאופתי. מכיוון שהביקור עצמו והאבחון האוסטאופתי עצמו מתקיימים חלקית גם כטיפול, איננו ממליצים לבצע את ההליך הטיפולי ביום זה. אנו דוחים אותו ליום אחר. לפעמים אנו יכולים לבצע את ההליך באותו יום. לפעמים אנו מסרבים לטפל באדם, באומרנו שזה לא המקרה שאנו יכולים לעזור. לאוסטאופתיה יש מסגרת משלה לסיוע למטופל מכיוון שלפי הסיווג הבינלאומי, היא עוסקת בהפרעות תפקודיות בעלות אופי הפיך, תפקוד סומטי לקוי. לפעמים מגיע אלינו אדם ואנו אומרים לו, סליחה, אבל אנחנו לא יכולים לעזור, גם זה קורה. שוב, אני חוזר, זוהי פגישה עם מומחה רפואי, הפגישה זהה לחלוטין לפגישה עם רופא ומתבצעת באותו אופן, רק בתוספת של אבחון אוסטאופתי, ובהתאם, טיפול אוסטאופתי. כאשר אתם מגיעים למרפאה שלנו, אתם מגיעים לפגישה עם אדם בעל השכלה רפואית גבוהה, עם רופא. ההתמחות הראשונה שלי היא אורתופד טראומה. תיקון אוסטאופתי הוא תיקון רך, אנחנו לא משתמשים בטכניקות ידניות קשות. הטיפול נמשך קו 15-20 דקות, והוא לא טראומטי, עדין מאוד. אנחנו לא עובדים נגד הגוף, אלא יחד עם הגוף, יחד עם התהליכים הפיזיולוגיים המתרחשים בו. בדרך כלל אנחנו עושים מספר טיפולים, 4-5, למישהו זה יכול להיות 10, הכל תלוי בפתולוגיה, ואנחנו דנים בזה עם המטופל מראש, אומרים למטופל מה נעשה. כל אחד יכול להרגיש את השפעת הטיפול בצורה שונה, מישהו מרגיש אותה מיד לאחר הטיפול הראשון, מישהו צריך לעבור את כל הקורס של 4-5 טיפולים, ולעיתים קרובות קורה שהמטופל מרגיש את התוצאות לאחר 2-3 חודשים, כאשר הגוף מסתגל, כי שוב, אנו עוזרים לגוף להתאושש. המטופל יכול להרגיש את תוצאות הטיפול בצורה שונה בהתאם לפתולוגיה, וזה אינדיבידואלי. אין צורך בהכנה מיוחדת לפגישה, וגם אין צורך לעשות משהו מיוחד לאחר הטיפול. אם יש הגבלות כלשהן, אנו מדברים עליהן, אך אלו אינן הגבלות כלליות. לכן, אדם מנהל אורח חיים רגיל לפני ואחרי הטיפול.